בלב העיר עמדה לה מאורת השטן. כאן זה פתח הבית ששימש את מוחמד דף. כאן ממש שכן מוחמד דף. היו שטענו שהוא נחל וקטוע איברים, אבל מתברר שהוא עדיין עומד על רגליו, עדיין. השירותים לא נראים מותאמים לנכים. כאן הוא היה יוצא אל הרחוב, ממש כאן מאחוריי, פיר עם מעלית ששימש את מוחמד דף. הוא היה יורד לאן שהוא במעלית. לא רק מוחמד דף נהנה מפיר אישי. הנה המחילות בהן הסתתר האחברוש יחיא סינואר. כך נראית המנהרה של סינואר מבפנים. מין מתחם, ספרי קוראן, כאן מין אזור, לא יש גרפיטי, נראה שיש שטיחים על הרצפה, אולי איזשהו בית תפילה, סינורות עגולים, מתכת. אתמול הצטרפנו לכוחות צהל שפעלו במרחב העיר. המפקד מקומנו אל התטרה, איפה שהעשן שם, זה אזור ג'באליה. כאן משמאל עמדו יישובי התוחמת הצפונית, דוגית, ניסנית ואלה סיני. כל בית כאן היה חלק ממערכת הטרור הגדולה ביותר בעולם. כאן מצד ימין הייתה מכולה שבסריקות על הקו החוף הייתה מקדימה קיוס, נרגילות וזה, דלת אחורית, 24 רקטות. קוראים לזה פיצוצייה. לפני שנה תיארת שתהיה עם נרגילה על חוף הים בעזה? גם לפני 3 חודשים לא. מימין ים כחול ומשמאל אפור ושחור, הצבעים של עזה 23. יותר סוריאליסטי מזה לא תמצאו. ההרס כאן לא יאמן. על זה אומרים ימין ושמאל, רק חול וחול. מההמרים עברנו לנמרים של גבעתי ומכאן הדרך לעזה. כוחות צהל השתלטו על רוב הבכירים של החמאס במרכז עזה. בשבועות האחרונים לחמו כאן כוחות של חטיבה 401 יחד עם שלדג, שייטת 13 ויהלום. צהל מנהל קרבות מבית לבית, בשטח צפוף ובין בניינים גבוהים. פעם עמדו כאן בניינים מטופחים ובתי עסק, היום צהל שולט כאן. כיכר פלסטיני היא מרכז הטרור השלטוני והצבאי של חמאס. הכיכר מוקפת במבנים שמשמשים מוקדי פיקוד ושליטה. לב העיר היה עד אתמול הלב הפועם של שלטון חמאס. הנה אחד המפקדים הכי עמוסים בצהל, שלמרות זאת הוא מתנצל בפנינו על כך שאיחר. כבר התעכבנו קצת, היה לקח קצת זמן לסדר פה את העניינים, הייתה פה את התעצלות. כאן מכיכר פלסטין פעלו כל ראשי החמאס. כל מי שרצה להרגיש חלק, כל מי שרצה במרכז העניינים, יש לו פה או סניף או פיר. גם הלשכות והבתים הפרטיים של בכירי חמאס עמדו ממש כאן. הלשכה של הנייה לוקחים פה מהרחוב ימין, הלשכה של סינואר, שני בתים, קדימה. וזה הפנטהאוז של הבת של הנייה על כיכר המדינה של עזה. אבל החמאס חיה בעיקר בעולם התחתון. כאן יש פיר של מנהרה עמוק שיורד עשרות מטרים למטה. הפיר הזה טופל מבצעית, אבל היה בו גם מדרגות וגם מעלית. והפיר הזה משמש, יחד עם המנהרה, רק את הצמרת הביטחונית של החמאס, רק את הטרוריסטים של החמאס, כשבזמן הזה התושבים של עזה מחפשים איפה להיות ומסתתרים. כי הם פחדנים ונמצאים למטה ושומרים על עצמם, על חשבון העם שלהם. אלוף משנה בני אהרון לקח אותנו לסיור בכיכר פלסטין. מסביב המון בניינים הרוסים ושרופים, סמל לשלטון החמאס. שממש מתחת לקרקע של הבניין מצאנו חדרי תדריכים, חדרי דיונים, מתחת לקרקע, ששם נפגשו כל הממשלה של החמאס. עולם שלם של עונה. שימו לב לזה. יש אנשים שיש להם מאבטח בשגרה ומאבטח בחירום. בעולם של מטה נערכה חמאס לשהות ממושכת. עכשיו למטה יש לו מצברי ענק שהוא נערך בדיוק ליום הזה. כנראה גם בכמויות, השמד להם כמעט את כל הגנרל. פיר למטה. המרחב הזה מלא בפירים שמתחברים למנהרות הטרור. הנה רב סרן דלד, סגן מפקד שלדג. ובאמצעים מגוונים, אמצעים טכנולוגיים רבים, הצלחנו לאתר המון פירים שמובילים לעוד המון פירים. ובסוף כל הנחלים זורמים לים. ליד אחד המבנים הקים חמאס סדנה יהודית לחפירות. בסדנה הותר פיר לוגיסטי וגם ציוד לבניית המנהרות. הנה, מתחת לאזכורית, מפעל חפירה. הורדוס בעזה. הכל שקט, הכל שומם. במהלך הסיור החלטנו ללכת ולשתות קפה בכיכר פלסטין. החבר'ה הכי טובים בארץ.
בית המחט החליט להארח אותנו. Welcome to the בית המחט. This is the מחט house. This is where the מחט lives, before the war even. It's crazy. תארגו אותי, אם פעם חשבתי שאני אגיע בשעת ערב לכיכר פלסטין, לבית המחט. גג הבית מספר למעשה את הסיפור כולו. טוב, הנה עוד תמונה משוגעת, פסיכית, שאני לא מאמין שאני מצלם. כוס קפה בפנטאוז, מעל כיכר פלסטין ברצועת עזה, מימין הים, אבל גם הרבה מאוד עשן. פעם כיכר הומה, היום כיכר המומה, וימינה, שמאלה, 360 מעלות, הרס, הרס והרס. מתברר שהטרור כאן קבור עמוק, עמוק, עמוק. סוף סוף אני מבין את המשמעות של המונח Deep State. ולצד החושך של עזה, מצאנו גם הרבה נקודות אור במדים ירוקים. יורם, נראה לי התבלבלת בווייז, רשמת כיכר המדינה תל אביב, לקח אותך לכיכר המדינה בעזה. אנחנו יודעים בדיוק איפה אנחנו, שלא יחשבו החמאסטיקים, כל מקום שהם נמצאים, אנחנו נגיע אליהם. בני ויורם ודוד ואיתי ועומרי ורב סרן דלד נשבעו שלא ירפו משלטון הטרור של חמאס. אנחנו בינתיים מברכים אותם שרק יחזרו הביתה בשלום.